שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם הכרנו את משפט ההחלפה. בשיעור הזה אנחנו נראה את ההוכחה למשפט ההחלפה. היא תהיה טיפה-טיפה ארוכה, אבל אני מקווה שתהנו ממנה. בואו נתחיל. כהרגלנו, אנחנו נזכרים מה זה בסיס ומה זה מימד. אז יש לי V מרחב וקטורי נוצר סופית, יש לי קבוצה B שהיא בלתי תלויה ליניארית ופורסת את V. היא נקראת בסיס. מספר האיברים בבסיס זה המימד. היום, סוף סוף בשיעור הזה, אנחנו נוכל להבין למה באמת קוראים לזה מימד, ולמה באמת בכל בסיס, לא משנה איזה בסיס, כמות האיברים זהה שזה המימד. היום אנחנו נראה את זה. אז בואו נזכר מה היה משפט ההחלפה. משפט ההחלפה אמר ככה: יש לנו v מרחב וקטורי מעל השדה f, כמובן ש-f נוצר סופית, אנחנו עוסקים רק במרחבים שנוצרים סופית. מספר האיברים בכל קבוצה שפורסת את v תמיד יהיה גדול או שווה ממספר האיברים בכל קבוצה בלתי תלויה לינארית שיש לנו במרחב v. בואו נראה את ההוכחה. v הוא מרחב וקטורי מעל f, והנה s שיש בה את v1 ו-2 עד vm. קבוצה שפורסת את v. יש לנו גם את b שמכילה את w1, w2, wk והיא קבוצה בלתי תלויה לינארית במרחב v. מה אנחנו רוצים להוכיח? ש-m גדול או שווה מ-k, כמות הפורסים, הכמות גדולה או שווה מכמות הבלתי תלויים לינארית. אז הנה הוכחה. כדי להוכיח שזה נכון, אנחנו נניח בשלילה שהטענה לא מתקיימת. מה זה אומר לא מתקיים? אם M הוא לא גדול ולא שווה מ-K, מה נשאר לנו? ש-M קטן ממש מ-K. אז אנחנו נניח ש-M קטן ממש מ-K ונקבל סתירה. אז אם M קטן ממש מ-K, מה זה אומר מבחינתנו? זה אומר שיש לנו איזושהי קבוצה פורסת של V, אשר כמות האיברים בה יותר קטנה מכמות האיברים באיזושהי קבוצה B שמצאנו, שהיא בלתי תלויה ליניארית. לקראת ההוכחה אנחנו רוצים לעשות כמה הכנות. בואו נסתכל כמה דברים שאנחנו רוצים להכין לפני שנצא לדרך. דבר ראשון, אנחנו יודעים ש-B שיש בה את W1, W2, WK היא בלתי תלויה ליניארית. מה זה אומר בפרט? אנחנו יודעים שוקטור 0 לא יכול להיות ב-B. זוכרים? כל קבוצה שמכילה את וקטור ה-0 היא תלויה לינארית. הקבוצה שלנו בלתי תלויה, בוודאות ה-0 לא נמצא בקבוצה. מה עוד אנחנו רוצים להגיד? S, שיש בה את V1 ו-2 עד VM, היא קבוצה שפורסת את V. אם היא פורסת, בהחלט 0 יכול להימצא בה. הוא לא משפיע על הפריסה והוא יכול להיות שם. אבל אנחנו נניח שהאפס לא שייך ל-S. למה? תחשבו לרגע שאחד הוקטורים פה היה וקטור האפס. מאחר והוא לא משפיע על הפריסה, נוכל פשוט להוציא אותו החוצה. נוכל להשמיט אותו, ועדיין M יישאר יותר קטן מ-K. היה לי פה פחות, זרקתי אחד, בטח עדיין יש לי פחות. אז אנחנו מראש לקחנו את S. אם במקרה אפס היה שם, אנחנו נוציא אותו. והנה עוד דבר, אנחנו יודעים מהנחת השלילה ש-m קטן ממש מ-k. לעקוב אחרי מהלך ההוכחה עם האותיות m ו-k הכלליות, יהיה לנו קצת קשה. אז איך אנחנו נתגבר על זה? אנחנו ניקח את m הקטן להיות 3, ניקח את k הגדול להיות 4, ונראה איך בונים את ההוכחה. כשנסיים את ההוכחה אך ורק עבור 3 ו-4, אנחנו נראה איך הסיומת תהיה נכונה והסתירה תתקבל עבור כל מספר M שהוא יותר קטן מהמספר K. אנחנו נוכיח למקרה פרטי, זה הוכחה, לא הוכחה כללית. אנחנו מדגימים את ההוכחה. ואחרי שנדגים את ההוכחה, נראה למה זה נכון עבור M ו-K כלליים. זה יקל עלינו לכתוב, וזה יקל עלינו לעקוב אחרי השלבים. אז אמרנו ש-M שווה ל-3 וש-K שווה ל-4. אז בואו נראה מי הם הקבוצות שלנו. S, יש לי שלושה פורסים, ולכן זה V1, V2, V3. נגמר. B, זו הקבוצה הבלתי תלויה. w1, w2, w3, w4, נגמר. אלה בלתי תלויים, אלה פורסים את v. אנחנו נזכור כל הזמן, 0 לא נמצא לא ב-b ולא ב-s, כי אנחנו נצטרך להשתמש בזה. עכשיו בואו נראה. s, יש בה את v1 v 2 v 3 אני יודעת שהיא פורסת את v. זוכרים מה זה אומר פורסת? כל וקטור במרחב v הוא צירוף לינארי של הוקטורים בקבוצה הפורסת. רגע, אם כל וקטור הוא צירוף לינארי, גם הוקטור w1 יהיה צירוף לינארי שלהם. אז w1 הוא צירוף לינארי, מה אני אעשה? אני אכניס אותו לתוך הקבוצה. עכשיו יש לי קבוצה חדשה, אנחנו נקרא לה s1. מי יושב ב-s1? v1, v2, v3 שהיו לי מקודם, וגם הוקטור החדש שהוספתי, w1, זו קבוצה חדשה. מה אני יודעת להגיד לכם על הקבוצה החדשה, s1? אז קודם כל, s1 פורסת את v, היא הייתה פורסת בלי w, אז אני הוספתי מישהו שהוא צירוף לינארי שלהם, לא שיניתי את המרחב הנפרס. אז היא עדיין פורסת. אני יודעת גם ש-s1 תלויה לינארית. כי אני יודעת עכשיו בוודאות שאני הכנסתי את W1 פנימה, והוא היה צירוף לינארי של V1 ו-2 ו-3. לפני שהכנסנו את W, אנחנו לא יודעים אם V1 ו-2 ו-3 תלויים לינארית או לא. למה אנחנו לא יודעים? אף אחד לא אמר לנו. אבל אני הכנסתי מישהו שבוודאות צירוף לינארי שלהם. ולכן עכשיו בוודאות יש מישהו צירוף לינארי של האחרים, ולכן בוודאות S1 תלויה לינארית. <אנ> אני גם יודעת שאפס לא שייך לאס אחד. זוכרים? כל הוקטורים, כל ה w וה-Vים האלה, אף אחד מהם הוא לא וקטור האפס. לכן בכל מקרה, מה שלא יהיה אס אחד, אפס לא נמצא שם. רגע, קבוצה תלויה ליניארית והאפס לא נמצא, זוכרים את המשפט שלנו? קיים וקטור, צירוף ליניארי של קודמיו. אז הנה שוב, S1, יש בו W1, V1, V2, V3, אני יודעת שיש שם וקטור שהוא צירוף לינארי של קודמיו. בואו ננסה לאתר אותו. זה לא יכול להיות W1, אין לו קודמים. הוא עומד פה ראשון בתור, אין לו קודמים, זה בוודאות לא יהיה W1. אם כך, זה חייב להיות מישהו מהווים. בואו נניח שזה V2, זה ממש לא משנה מי זה יהיה. או v1, או v2, או v3, בשביל שיהיה לנו נוח להמשיך, אנחנו לרגע נניח שזה יהיה דווקא v2. אז מה אני יכולה לעשות? אני יכולה להשמיט אותו מהקבוצה ה-S1, נוציא אותו מפה, ואנחנו נקבל קבוצה חדשה, w1, v1 ו-v3. הוצאנו וקטור שהוא תלוי לינארית באחרים. נכון. היה לנו קבוצה עם v1 ו-2 ו-3 שפורסת את v, עכשיו יש לנו קבוצה פורסת חדשה, שמי שיושב שם זה w1, v1 ו-3. כלומר, החלפנו את v2 בווקטור w1. החלפנו וקטור 1 בווקטור אחר. זו הסיבה שהמשפט הזה נקרא משפט ההחלפה. כי זה מה שאנחנו עושים בהוכחה. אנחנו מחליפים וקטור בוקטור, וקטור פורס בוקטור בטל, וקטור פורס בוקטור בטל. אז בואו נמשיך להחליף. אז הנה הקבוצה שלי החדשה, S2, יושב ב-W1, V1, V3, ואנחנו יודעים שהיא פורסת את V, ולכן כל וקטור הוא צירוף לינארי שלהם. כל וקטור? אז גם W2. בואו ניקח את W2 ונוסיף אותו ל-S2. מה אנחנו מקבלים? קבוצה חדשה, נקרא לה S3. מי נמצא ב-S3? מי שהיה קודם, W1, V1, V3, וגם ה-W2 החדש, שהוספנו אותו פנימה. בואו נראה מה אני יודעת לספר לכם על הקבוצה החדשה S3. S3 פורסת את V, כי הייתה פורסת גם קודם. הוספתי וקטור צירוף לינארי, אני פורסת את אותו מרחב. S3 תלויה לינארית, כי בוודאות... w2 הוא צירוף של האחרים, של w1 שלפניו של ושל v1 ו3 שבאים אחריו, של האחרים. 0 לא נמצא ב-s3, והיא תלויה ליניארית, אז יש וקטור צירוף ליניארי של קודמיו. אהה, אז הנה s3, w1, w2, v1, v3, יש שם וקטור שהוא צירוף ליניארי של קודמיו, בואו ננסה לאתר אותו. זה לא יכול להיות מישהו מה-W, הם לא W1 ולא W2. למה? כי הם בלתי תלויים. לכן אין ברירה, קומבינציה של קודמיו חייב להיות מישהו מהווים. או ש-V1 צירוף לינארי של W1 ו-W2, או ש-V3 הוא צירוף לינארי של V1, W1 ו-W2, אלה שבאים קודם. שוב, אנחנו נניח לצורך העניין שזה V1, כי זה ממש לא משנה מי זה. מי שזה לא יהיה, אנחנו נשמיט אותו. נקבל קבוצה חדשה S4. מי זה S4? מי שהיה לנו קודם, בלי הוקטור V1 שהשמטנו. כלומר, יש לנו את W1, W2, V3. הוצאנו וקטור צירוף לינארי של קודמיו, הקבוצה החדשה עדיין פורסת את אותו מרחב, את V. שוב, אם היא פורסת את V, כל וקטור הוא צירוף לינארי שלהם. בפרט מי? ניחשתם נכון, W3. אז אם W3 הוא צירוף לינארי, נוסיף אותו ל-S4, נקבל קבוצה חדשה, הפעם נקרא לה S5. מי נמצא ב-S5? W1, W2, V3 היו קודם, וגם W3 החדש שהוספנו פנימה. מה עכשיו אנחנו יודעים להגיד על הקבוצה החדשה S5? אני מניחה שאתם כבר יודעים מה אני עומדת להגיד. S5 פורסת את V, כי הייתה פורסת גם קודם, ושמנו מישהו שהוא רק צירוף לינארי שלהם. לא משנה את הפריסה. S5 בוודאות תלויה לינארית, יש מישהו צירוף לינארי של האחרים, זה W3 שהרגע הכנסנו. למה של האחרים? כי הוא צירוף לינארי של ה w שלפני, וגם של V3 שאחרי. 0 לא שייך ל-S5, ולכן... אם 0 איננו והיא תלויה לינארית, יש מישהו צירוף לינארי של קודמיו. שוב פעם, הנה הקבוצה S5, בואו נאתר מיהו זה שהוא צירוף לינארי של קודמיו. זה לא יכול להיות מישהו מה-W, כי מי שקודם ל-W זה W אחרים, והם בלתי תלויים לינארית, זה נתון, ולכן אין ברירה, הוקטור היחידי שיכול להיות צירוף לינארי של קודמיו זה V3. ואם זה V3, מה נעשה? נכון, נשמיט אותו מהקבוצה. אם הוא צירוף לינארי, אנחנו לא זקוקים לו לפריסה. נקבל קבוצה חדשה, S6. S6 מכילה את W1, W2 ו-W3. שימו לב, החלפנו את כל הפורסים V1, V2, V3 בבלתי תלויים W1, W2, W3. עכשיו, S6 היא עדיין קבוצה פורסת. ולכן כל וקטור הוא צירוף לינארי שלהם. בפרט W4, שעדיין נשאר בחוץ. רגע, קיבלנו סתירה, כי עכשיו W1, W2, W3 ו-W4 היא קבוצה בלתי תלויה לינארית. זה נתון, לא יכול להיות ש-W4 יהיה צירוף לינארי של W1, W2, W3. לא יכול להיות שהקבוצה S6 הזאת פורסת את V. כי זה סותר את הנתון שהקבוצה B הייתה בלתי תלויה לינארית. ולכן אין מצב. הקבוצה, כמות הוקטורים בחוץ, ה-Wים, לא יכולה להיות יותר גדולה. כשאני סיימתי לעשות את ההחלפות, לא יכול להיות מצב שאיזשהו W נשאר בחוץ. בואו נראה את זה במקרה הכללי. הנה S הקבוצה הפורסת. והנה b עם w1 עד wk, הקבוצה הבלתי תלויה ליניארית. עכשיו הנחנו בשלילה ש-m קטן ממש מ-k. בואו נכתוב את הקבוצה b טיפ טיפה אחרת, נציין את הוקטורים בצורה הבאה. זכרו, יש לנו k, ה-m בהנחת השלילה יותר קטן. כלומר, כשאנחנו סופרים 1, 2, 3, איפשהו בדרך יהיה לנו m, הנה. ואנחנו ממשיכים כי k הוא יותר גדול, יש לי לאן להמשיך. אחרי אחריהם יבוא m ועוד 1, m ועוד 2, עד שאני אגיע ל-w, k. עכשיו אנחנו כבר יודעים איך מבצעים את ההחלפות. כל פעם אנחנו מחליפים וקטור v1 v 2 vm באיזשהו וקטור w מהקבוצה הבלתי תלויה. באמצעות אותו תהליך שראינו קודם, נבצע את ההחלפות. עכשיו, הרבה יותר קל להבין את זה, כי ראינו את התהליך, איך הוא מתקיים בקבוצה קטנה. מה יקרה? ברגע שאני אקח את הקבוצה s, v1 ו-2 עד vm, אני מחליפה כל וקטור VJ באיזשהו וקטור WI. לא חשוב כרגע האינדקסים, אבל כל וקטור v אנחנו מחליפים בווקטור w. וזוכרים מה יוצא בסוף ההחלפות האלה? אנחנו מקבלים ש-S היא קבוצה פורסת חדשה של V, ולכן גם W, M ועוד אחד שנשאר לי פה בחוץ מתוך הקבוצה הבלתי תלויה, יהיה קומבינציה לינארית של W1 עד WM, כי היא קבוצה פורסת. וזה כמובן סותר את הנתון ש-B היא בלתי תלויה ליניארית, ובזה סיימנו את הוכחת המשפט. זה היה קצת ארוך, אבל אני מקווה שתודו שזה היה מעניין ונחמד. עכשיו, הנה מיידית המסקנה. המסקנה תגיד לנו שהמימד מוגדר היטב. מה זה אומר מוגדר היטב? אכן, בכל בסיס, לא משנה איזה תבחרו, כמות האיברים תמיד... תהיה זהה, ולכן לכמות הזו מותר לקרוא מימד, כי יש רק אחד כזה. אז יש לי מרחב וקטורי, ואנחנו רוצים לראות שבכל בסיס של V יש את אותו מספר איברים. והמספר הזה, כאמור, קראנו לו מימד. אז בואו נראה את ההוכחה עכשיו לטענה הזו. אז בואו ניקח בסיס B. w1, w2, wk, הפעם זה בסיס. תשכחו מזה, קודם זה היה קבוצה בלתי תלויה בהוכחה. עכשיו אנחנו בטענה חדשה, b הוא בסיס של v. רגע, גם s יהיה בסיס, וב-s יהיו v1 ו-2 עד vm, יש לי m וקטורים, שגם זה בסיס. מה זה אומר להוכיח שבכל בסיס אותו מספר איברים? נכון, אנחנו רוצים להוכיח ש-k שווה ל-m. כמות האיברים בבסיס A, B תהיה שווה לכמות האיברים בבסיס S. אז ככה, B הוא בסיס ולכן B קבוצה פורסת את V, אבל גם S בסיס ולכן S בלתי תלויה. אז אם B פורסת ו-S בלתי תלויה, מספר האיברים ב-B K גדול או שווה ממספר האיברים ב-S, K גדול או שווה מ-M. אני מניחה שאתם כבר יודעים מה אני עומדת לעשות עכשיו. עכשיו אני אגיד ש-B בסיס ולכן B בלתי תלויה לינארית. ו-S בסיס לכן S פורסת. ולכן שוב, לפי משפט ההחלפה, אין ברירה. הפעם K קטן או שווה מ-M. אז קיבלנו שפעם K גדול או שווה ופעם K קטן או שווה, אין ברירה, K שווה ל-M. זהו. מספר האיברים, לא משנה איזה בסיס תקראו, ולמספר הזה אנחנו קוראים מימד. ראינו עד עכשיו דוגמאות למציאת בסיס ומימד, רק בהנחה שהדבר הזה נכון. עכשיו אנחנו יכולים להירגע, הוכחנו שזה אכן עובד. זהו חברים, סיימנו. בשיעורים הקרובים אנחנו נראה עוד משפטים שההוכחות שלהם השתמשו מאוד מאוד חזק במשפט ההחלפה. תודה רבה לכם.